קבי שמי רבו אמן יולם דבר אוקי וסייב ימניך מחו סייב יצמח פה קונה ויקורב משיחי אמן חי חוינו וימי חוינו וחי לכל בייס ישראל מה גולו וזמן קורי ואמרו אמן אמן יי שמי רבו לחולם יולם יולם יזמורך וישתבח ויזמורך ויזמימה ויזנסי ויסדור ויסלב ויסלום שמי לפנשב ויחו ואילו מן ושיר עושות, יש בחוסר, מלכם עושות, אמירון ועולמו, ממרו עולה. אמן. יש לו מורה בו משמע, יווה חיים, עולנו ועל כל ישראל, ממרו עולה. אמן. יעשה שלום עם רואים עוד, ויעשה שלום עולנו ועל כל ישראל, ממרו עולה. אמן. לכבד בקין מול הרחמים את החזן הדגול, חיים הוטנר, שליטה. 80 שנה לרבי יוסף. תודה. חמים שוכן במרוי ימים אמצי מלוכה נכוינו על כנפי השכינו במעלו נשמוס מורנו ורבנו החזן העולמי רבי יוסף רפואי שלום שולח לעולמוי בעבור שנים כאן נסובים כאן יתנו בלי נדר צלוקו עד הסקורס נשמוס לגן עדן תהיה מנוחסוי לוחם על הרחמים יסתירו וסזה כנופו לעולמים מצרור מצרור חיים ותשמוסוי אדוננו יהו נחלוסוי וביינו ארבשלוים על נשכבוי ולא אמן אומן אומן החזן הרב דוב על האלר נו רק שנייה רגע נו לפני שאנחנו מתחילים פה, יש פה סדר למי שיתנו לשיר. רציתי רק להגיד דבר מעניין. ממש לפני כמה דקות, לפני שיצאתי פה, מצאתי את הגבאי של אביאן החסידים. קוראים לו שלמה ארם ורטהיימר שליטה. אז אמרתי לו, יום זה היוצאת שיוסל יצא מהבית כנסת מוצאי שבת הביתה, אז הוא עשה ניגון לכבוד הרבה, שרים את זה עד היום בביאן, כל מוצאי שבת, איך שגורמו מתפלל את המייריב של מויצי שבס, שרים את הניגון של יוסל רומלד, זה גם לא, אני לא יודע את זה גם כן, אבל הוא ידע לשיר את זה. זה לחן שלא ידוע. לחן לא ידוע שיש את זה בביאן, שיוסל רוזנדד שר את זה, וכל מוצאי שבת בביאן שרים את זה, והוא סיפר לי שהביאן הרבה, הפחדי צחוק, בא אל הרבה, רבה אני צריך לחתן אז הוא שלח אותו לך ליוסלה הולך ליוסלה, בביאן, בא יוביאן הרבה שלח אותי אני צריך לחתן, הוא אומר אני מה לתת לך, אני אתן לך מינכן עכשיו החסיד ייתן לי מינכן מה זה מינכן, הוא רץ לרבה, יוסלה לא רוצה לתת שום דבר, הוא ייתן מינכן הוא ייתן מינכן, רוץ מהר תגיד שאתה רוצה טוב, הוא רץ לרבה אומר לה, אני רוצה את המינכן, ליוסלה ליוסלה, לך שם יש בדפוס תכניס שם 400 ביום שזה אני אעשה לך מנחה תיתן שלוש ילדים עם המנחה הזה זה סיפר עכשיו לפני שבאתי לפה הגבי של ביאן
הייתי שבוע באחד העלונים, כולם יודעים. כמו שמה שהוא רצה על מיילים, לא יודע איפה זה היה בדיוק, אז הוא מגיע לאישה כאן, אמרה, אני רוצה לחתן את אחד הילדים, לבת שלה, אומר, אני יכול לתת לך, אני יכול לתת לך מיילים בכרטיסים, כל הכסף בשבילי. וככה היה. רוצה את זה במה. עכשיו,